מה, מאמי? מה איתך? סבבה. אתה לשמוע מה לי בעבודה היום? מה הלך בעבודה? אז הייתי עם ענת, כאילו, ואני יושבת איתה, ואז היא אומרת לי את הדבר הכי לא הגיוני בארץ, כאילו. שומעת מאמי? רוצה שאני רוצה להראה לך משהו קטלני? כן. תראי, שכי לי באצבע. למה? תראי משהו קטלני. וואי, איכס, מאמי, איזה מסריח, יואו. רוצה לשמוע גם משהו קטלני? מה? תמשוך לי באצבע, מאמי. למה? תמשוך, זה מצחיק, תמשוך.